חברים, עצרו הכל. אתם חייבים לשמוע את זה. ראש הממשלה נתניהו נשא דברים בפתיחת ישיבת הממשלה וסיפר על ההישגים הרבים של הממשלה שלו בשבעת החודשים מאז שהיא הוקמה. הוא דיבר בגדול על שלוש מהפכות שהממשלה הזו עשתה בחודשים האחרונים. מהפכה ביוקר המחיה, מהפכה בתחבורה ומהפכה בהייטק. נשבע לכם, זה מה שהוא אמר. ואני שואל אתכם, המעטים שעדיין מאמינים לראש הממשלה הזה, המעטים שעדיין תומכים במהלכי הממשלה, למרות שלשמחתי, לפי הסקר של ישראל היום מיום שישי, אתם נהיים זן נכחד, מה שנקרא, עם פחות מ-20% תמיכה בממשלה. אין גבול, אני שואל אתכם, אין גבול, אין קווים אדומים, לא שורף לכם, ביניכם לבין עצמי, עזבו אותי, ביניכם לבין עצמכם, לא שורף לכם שראש הממשלה יושב ומשקר בפתח ישיבת ממשלה ומדמיין מהפכות, מהפכה ביוקר המחיה, מהפכה בתחבורה, מהפכה בהייטק, כשבפועל כל מה שהממשלה הזו עשתה שבעה חודשים זה לפרק את החברה הישראלית, לפרק את הצבא, לרסק את הכלכלה ולהטיס את יוקר המחיה לגבהים שלא ראינו. על איזו מהפכה בהייטק אתה מדבר, ביבי, בחיית רבק? איזו מהפכה בהייטק? המהפכה היחידה שקרתה בהייטק בחודשים האחרונים זה ריסוק. צניחה של 75% בהיקף ההשקעות, 80% מהסטארט-אפים החדשים נרשמים בחול, כיפאון מוחלט בביקוש לעובדים, ירידה במשכורות, והכל בגלל הניסיונות של הממשלה שלך לבצע הפיכה משטרית. כמה מטומטמים אתה חושב שהבוחרים שלך? כמה? בחיית ביבי, כמה? אני יודע שאתה מזלזל בציבור של המצביעים שלך, ואני יודע שאתה חושב שהם עדר של טמבלים, שיוכל כל חרטה שאתה תאכיל אותו, אבל דחילק, יש גבול. יש גבול, תכף תספר לנו שהממשלה שלך גם עשתה מהפכה בייצוג נשים בממשלה ושיפרה את היחסים עם ארצות הברית ועם מדינות המערב ותרמה לחיבור בין חלקי החברה. די, כמה אפשר לשקר?